לכם, אנחנו גאים לשתף אתכם בהוראות השימוש והתחזוקה למגוון הרהיטים של רשת אורבן. חשוב לפעול לפי הכללים הללו בכדי שהמוצרים יאריכו ימים. לכל שאלה ניתן לפנות אלינו דרך אתר חברה urbanshop.co.il. אחד המאפיינים של ספות בד הינו היווצרות של כפלים וגלים בבד. זה לא מעיד על תקלה ואין צורך לדאוג, פשוט יש לטפוח על הקריות מעת לעת וליישר עם היד. חשוב להקפיד שהבד לא יהיה חשוף לשמש, כי אז הוא עלול לאבד מצבעו. אם המושבים שלכם נשלפים, רצוי להחליף מביניהם מפעם לפעם, בכדי למנוע שקיעה של הספוג. זכרו שהספות מאבדות כ-10% מקשיחותן בחודשים הראשונים. לבדים יש נטייה לספוג אבק, ולכן יש לשאוף בעדינות אחת לחודש עם שואב אבק ידני. לחות ורטיבות הן האויב מספר אחת של העץ, ולכן יש להקפיד שלא להרטיב אותו או להעמידו בקרבת מקום לך. יש להקפיד לא לחשוף מוצרי עץ לשמש, העץ עלול להצעיב ולשנות את הגוון שלו. אסור לנקות מוצרי עץ עם חומרים המכילים אלכוהול שיכולים לגרום להורדת הצבע ולפגיעה בשכבת הלקה שלו. מוצרים דוגמת כיסאות אוכל, קורסאות או שולחנות אוכל המורכבים בביתכם, אנחנו ממליצים אחת לתקופה לחזק את הברגים במידת הצורך. פעולה זו תבטיח למוצר אריכות ימים, ומוצרים משולבי מתכת חשוב להקפיד שלא יבואו במגע עם מים.